שאני מסתכל על קרן פנסיה, ואם אני רוצה להביא את הלקוח לקצבה פנסיה, שהיא תהיה מקסימלית מבחינתו, אנחנו צריכים להסתכל על 3 דברים. דבר ראשון זה דמי ניהול, אוקיי? אני קורא להם הפקמנים, אלו שאוכלים לך את החסכונות. כאשר בתוך דמי ניהול יש לך 2 סוגים, דמי ניהול מהפקדה ודמי ניהול מהצבירה. דבר ראשון זה דמי ניהול, הפקמנים. דבר שני זה המסלולים. איזה מסלולי השקעה אתה בוחר לאורך הדרך? יש הרבה מאוד מסלולים, גם בקרן פנסיה, גם בקרנות השתלמות, בכל המוצרים, אבל יש מוצרים שצריך לדעת לקחת אותם בטווח גילאי מסוים. דבר שלישי זה הטווח, כמה שנים יש לך לחסוך. כשאני מסתכל על הטווח, אני רוצה להבין כמה שנים נשאר עוד לחוסך לחסוך, בשילוב של איזה מוצרים הוא צריך לקחת לאורך התקופה הזאת, וכמובן בשילוב דמי הניהול. ברגע שאנחנו מרכיבים את 3 המרכיבים האלו, אנחנו בסופו של דבר מנסים לוודא שהחוסך יקבל את הקצבה המקסימלית עבורו בגיל פרישה. וזה הפרשים של מה? של עשרות אלפי שקלים? זה יכול להיות הפרשים של, בוא נגיד, של אלפי שקלים בקצבה החודשית, ואף גם עשרות. זה הכל תלוי מתי הוא התחיל, באיזה מסלולים הוא חסך, וכמה זמן. זאת אומרת שאם בא אליך היום בחור בן 30, שכולו עובד 10 שנים, ויש לו עוד 37 שנים לחסוך, נגיד, יכול להיות רווח של מאות אלפי שקלים בנטו בסופו של דבר. ברור, ברור. ההחלטה לא נכונה בגיל 30, יכולה להשפיע בצורה דרמטית על החיסכון שלו בגיל 67. ובגלל זה כבר מגיל צעיר חשוב להבין איך להתנהל ברמה הפיננסית והפנסיונית.